טובות, כמו שאפשר לראות. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתאים לה ככה תספורת עדכנית, צעירה, גם למבנה הפנים המוארך שלה, אז בהצלחה לנו. של לירון, זה השינוי. אפשר לראות את התספורת, כמה היא מדויקת, כמה היא נכונה, אפשר לראות את הנפח. יש המון חשיבות לדיוק, תספורת נכונה מחזיקה טוב, מסתדרת טוב, היא נוחה, וגם כעבור חצי שנה אפשר לראות שהקו עדיין מחזיק ונראה נהדר. אפשר גם לראות פה בצדדים כמה תספורת נכונה. 2 שניות ביום לחפוף ולצאת החוצה והשיער נראה נהדר.